שלום לכולם, שבכית על הלמיש בבית, שמי איתן גורן, DBA SQL Server, ואחרי חברת מאה טכנולוגיות, גם אחרי על צוות של הסקיואל. אז יולי ואני בנינו מערכת של API של KeyBytes, שבעצם אנחנו מקבלים נתונים של שירות של אופניים ברחבי העולם, כמו שיש שתל אופן בישראל, אז פה יש מערכת כזו עולמית שנקראת CityBytes. אני תחילה להתחיל דווקא ממסמך האפיון, אז בנינו מסמך אפיון, ככה שאנחנו בו מציגים את המבון, דברים לגבי ה-API הזה, ה-Request API שיש לנו, שאיתם עבדנו, זה לשאוב את הנתונים. הצגנו מטרות, סקריפטים ובמבנה השדות, אז ככה נראה המסמך האפיון שלנו. שירצה להסתכל, לקרוא, כמובן, כמובן ארכיטקטורה וכו'. אוקיי, אז יש פה גם את פיתוח קוד. נעבור רגע אחד למצגת. אז שוב, CityBytes, אז מה זה בעצם CityBytes? זה מערכת שיתוף אופניים ברחבי העולם. במקרה הזה יש חברה ספרד, ששם זה התחיל הרעיון הזה, שבעצם בנו את ה-API כיוון ולא הצליחו לקבל נתונים אמינים על מצב האופניים בעיר ספרד. מכאן הם בנו את ה-API הזה שחושף שני request API, ואנחנו בחרנו בזה ושישמש לנו לצרכים שלנו. צורך ראשון למשל לתחקר נתונים על מצב האופניים בזמן אמת, צורך שני למשל לשלוח התראות אם אין אופניים בתחנה מסוימת. אז זה המערכת CityBytes. כפי שאמרתי, יש שני API, יש אחד שנקרא System, שהוא בעצם עליו התבייתנו, ממנו אנחנו באמת עושים את ההזרמה של הנתונים בזמן אמת. אנחנו יכולים לקבל נתונים פר עיר ברחבי העולם, בדוגמה הזו למשל ציינו פה את המילה ולנסיטי, זה שם התחנת, שם שירות האופניים, נמצא בספרד. מקבלים זמן אמת. מה זה זמן אמת? איזה נתונים? למשל, מצב האופניים בתחנה. כמה אופניים יש בתחנה? בדוגמה הזו זה 10. וכמה סלוטים פנויים? כמה עמדות פנויות של אופניים יש? אז כרגע יש 15 עמדות פנויות, זה אומר שאני יכול לבוא עם האופניים ולשים אותם כאן. ועוד נתונים, שם התחנה, איך הוא נמצאת. אפשר גם לשים את הנתונים של הקורדינטות במפה, ואז לראות איפה זה נמצא ברחבי ה... זה הנתונים העיקריים. יש עוד API שנקרא Network, שזה בעצם מידע כללי יותר על הרשתות ברחבי העולם. שוב, בדוגמה הזו יש לנו פה את ולנסיה. אז המידע פה הוא יותר כללי, לאו דווקא מידע של זמן אמת, שאפשר לעשות איתו משהו מיוחד. אז אלו שתי המתודות. המטרות שלנו בפרויקט הזה היה ככה, שלושה דברים. אחד, לעשות סטרימינג של המידע, להזרים אותו אלינו למערכת שאנחנו בנינו. שתיים, לנתח את המידע באמצעות הכלים השונים. אנחנו התבייתנו כרגע על I ועל Impala, ואפשר גם לעבוד את הפלו ולתשאל את הדברים האלה. ושלוש, להציג התראה. אנחנו ראינו לנכון התראה, כאשר מצב האופניים בתחנה הוא קטן נניח משתיים, אני רוצה לשלוח איזשהו שליח שישים שם אופניים, ייקח מתחנה אחרת. זה ככה הרעיון היה. אז הפתרון שלנו, אנחנו מיישמים אותו באופן הבא, אנחנו ניקח את נזרים את המידע, נשמור אותו קודם כל ב-HDFS של הדוק, בפורמט של JSON, נשמר as is כארכיון, יהיה לנו את המידע לצורך ארכיון. מקרה שני, אנחנו נשמור אותו במבנה טבלאי, גם תחת HDFS, אבל במבנה טבלאי של פרקה, כנ"ל על הסעיף השלישי, גם טבלה של פרקה לצורך שליחה של הדרך. שוב, כמו שאמרתי, Data Analysis, אנחנו נעבוד פה עם I ועם פעלה. ארכיטקטורה, מה שיקרה, אנחנו נייבא את המידע מה-API של CityBytes, נייבא אותו לקפקא, לצורך קפקא, לאחר מכן נזרים את המידע הלאה לשלושה ערוצים, לשלושה ערוצים לספארק שלנו, Spark Structure Streaming, ו-
וכמו שאמרתי, שולחים את זה בשלושה ערוצים, זה אומר שגם יהיה לנו שלושה יעדים לשמור את הנתונים. פעם אחת, לטובת הארכיון ב-HDFS של הדוק, במערכת הקבצים של הדוק, ה-HDFS, פעם שנייה אנחנו נשמור את זה במבנה פרקה בתוך טבלה, גם כן לצורכי תחפור על ידי I ואימפלה, ופעם אחרונה אנחנו נשמור את זה בטבלה, בפורמט פרקה, בשביל לשלוח משם אלרטים, אוקיי? את המהלך הזה של האלרטים אנחנו רואים לנכון לנהל באמצעות במערכת שנקראת אוזי, שנדבר עליה בהמשך, אבל היא פשוט גם חלק מהאקוסיסטם של הדוק, אז זה היה נראה לנו הכי נכון. וכמו שאמרתי, נשלח התראה ותגיע למייל בסופו של דבר. כעת אנחנו נרחיב יותר על כל שלב ושלב פה, כפי שראיתי יש פה מספרים, אז אני אתן את הכבוד ליולי. אז מה שנעשה עכשיו, קצת נמצאות פנימה וטיפה נרחיב על כל רכיב בפיצורה שעידן עשית לנו קודם. אז בעצם אנחנו מייבאים את הנתונים שלנו מה-API באמצעות קפקא, שהיא פלטפורמה סטרימינג. בעצם באמצעות הפרודיוסר, אנחנו מעבירים את זה ממקום אחד למקום שני, אז יש את הצד של החומרה של הפרודיוסר שמזרים את הנתונים. ויש לנו שלושה קונסיומרים שמקבלים את הנתונים, והקשר ביניהם מתבצע כמובן באמצעות טופיקים. יש לנו שלושה טופיקים, אחד שמשמש לארכיון, ועוד שניים שזה לאנליזה ולשליחת מיילים. בעצם כל הטופיק הזה הוא מהות אחרת של הנתונים בכל התהליך שלנו. אנחנו בחרנו להתמקד בפרויקט שלנו בשתי ערים, בוולנסיה ובצפון. בכל עיר יש את המערכת שיתוף פעולה שלה. כמובן שאפשר ליישם את זה על עוד הרבה ערים בעולם. אנחנו נראה עכשיו את הקוד עצמו. אוקיי, אז אני מראה בקצרה את הפרודוסר שלנו, שכתוב בפייתון. אז יש לנו פה את הפקג'ים שהשתמשנו בהם, אנחנו רואים פה את שלושת הטופיקים שלנו, שמעבירים את הנתונים, וכמו שאמרתי, זה שתי מערכות כמובן שזה חוק מרקי תמיד קורה ויש לך מוצגת שזה תכף אנחנו נראה את זה בינתיים, אולי נדע לי על איזה. אוקיי. בצד של הקונסיומרים, אז אנחנו בעצם עושים שימוש בסטרקצ'ר סטרימינג, שזה בעצם סטרים מהיר, נהנה של הנתונים, שאנחנו עושים בעצם גם לוגיקה על הנתונים שאנחנו מעבירים שם. והסטרקצ'ר סטרימינג מעביר בעצם את הסטרים פר איבנט, שבמקרה שלנו האיבנט זה שורות נתונים של כל תחנה נתונה. אז אני אראה בקצרה רק את ה... פרודיוסר שלנו ששולח את הנתונים. פה בעצם אנחנו, זה הנתונים שאנחנו מקבלים, זה הנתונים של מה שעידן דיבר קודם, של ה-API של הסיסטם, שזה בעצם הנתונים שמשתנים בלייב כל הזמן,
זה התחנות שלנו, ויש פה את מספר, בכל תחנה, מספר אופני פנויים, מספר סלוטים פנויים, לטיטיוד ולונג טיטיוד, ועוד כל מיני פנויים על כל תחנה. בגלל שאנחנו פה עובדים על שתי, זה המערכות שיתוף אופניים של ולנסיה ושל ולנסיה, וציתי בהגמיון של ולנסיה, אז אנחנו הוספנו לשמות של התחנות, גם את השם הזה, כדי שנדע לזהות בכל תחנה, לאיזה עיר היא שייכת, אז דיברתי קודם בצד השני של הקונסיומרים, שאנחנו משתמשים בפרסמת של סטרימינג. אוקיי, אז בעצם הקונסיומר הראשון שלנו משמש לארכיון. אנחנו שומרים בעזרת הפרסמת של סטרימינג שתבצים ל-FDFS, כתבי ג'ייסון. שומרים את זה as is, כי אנחנו רוצים בעצם את כל הנתונים אצלנו. הקונסיומר השני שלנו זה בתוך האנליזה, אנחנו שומרים שוב את הנתונים, אבל הפעם בפורמט ברקט. אנחנו גם מבצעים אנרישמנט, מוסיפים פה עוד איזושהי עמודה של current date, שבעצם מייצגת את התאריך והשעה שהנתונים נכנסו לתוצאים. ואנחנו מבצעים פרטישנים כדי שהנתונים, הנתונים שמרו בקבצים תחת יחידות לפי שעות. הקונסיומר השלישי שלנו הוא נתונים מפולטרים כבר, שגם כן נשמרים ב-NGFS, בפורמט פרקט. הפיצור שאנחנו ביצענו זה פשוט לקחנו כל מיני תחנות שהמספר של האופניים שלהם הגיע למינימום. אנחנו קבענו שהמינימום ופחות משני זוגות אופניים בכל תחנה, כי כמובן שמי שמנהל את המערכת רוצה לדעת אם יש תחנות שיש בהן ממש מינימום של אופניים, כדי להגיד בהתאם. אז בעצם אם יש מתחת לשני אופניים באותו תחנה, אנחנו שולחים, כן, אנחנו שולחים התראה. מה התראה? התראה למייל, שזה אנחנו... אני אראה לכם רק בקצרה את שלושת הקונסיומרים שדיברתי עליהם. אוקיי, זה הקונסיומר של האלרט, ו... זה הפילטר שאנחנו קבענו פה, שבעצם כמות האופניים היא פחות משתיים. והכל מתבצע בסטרים? כן, כן, דיברנו על זה שבעצם אנחנו משתמשים בשלושת הקונסיומרים האלה, בספרט של סטרימינג. יש לנו פה את ה-read stream מהקפקא, ובעצם הכתיבה, ה-write stream, שבאלרטים ובקונסיומר של הפרקט, ושומר את הקבצים בפורמט פרקט, והקונסיומר הראשון שדיברתי עליו של הארכיון, זה שומר את הקבצים בפורמט פרקט. אז את הנתונים שאנחנו רוצים לנתח, אנחנו בעצם מנתחים ב-High Limpala, בצורה של שזה בעצם כלי תחקור SQLי. פה יש לנו דוגמה בעצם לתחנות בוולנסיה שהגיעו באמת למינימום אופניים, זה מה שישלח בתור אלרט במייל. ופה יש לנו סיכום של כל התחנות בוולנסיה וכל התחנות בוולנסיה, ויש פה הרבה יותר תחנות, אולי אני גם אראה, אני רק רוצה להראות אולי את הקבצים, איך שהם נשמרו. אז זה כל התיקיות שלנו, איפה שכל הקבצים שלנו נשמרים, אז יש לנו את התיקייה של הארכיון, זה דוגמה לקובץ JSON שנשמר.
ויש לנו כמובן פה את הפרטישנים ואת הקבצים בפורמט פרקה שנשמרים גם לתוך הניתוח וגם לצורך האלרטים. אני אמשיך. טוב, אז שני שקפים לסיום. אז יש לנו את המערכת עוזי. כמו שאמרתי, אנחנו בחרנו להשתמש בעוזי כדי שנוכל לנהל את התהליכי העבודה. עוזי בעצם זה חלק מהאקוסיסטם של הדוק. מנהל את תהליכי העבודה, אפשר לתזמן אותה, כמו ג'ובים, אנחנו מכירים, עולמות אחרים, תזמן אותה לפי יום, דקה, שעה, איך שאנחנו רואים לנכון. באמצעות עוזי, זה הממשק של הרגב, יש פה מאוד נוח להתפתי, בורדים פה כל מיני קופוננטות, ובאמצעותה אנחנו נשלח את המייל. המייל שלנו, זה המייל עבור התראה, המייל שלנו עבור התראה מבוסס קוד פייתון, הולך במקרה הזה לג'ימל, להלן דוגמה, כן, קיבלתי פה מייל, יש לך אפס אופניים בתחנה, פה שם התחנה, מספר האופניים הזמינות, פה זה אפס כמובן, וזה בעצם האלרט שלנו, וזהו, תודה שהייתם איתנו, תודה שהקשבתם. אז תודה רבה לעידן ויולי על המצגת הנפלאה.